נכון. יש קורונה. יש קורונה. צריך להיות בבית. תמצק. נשיקה. זה שלוקה אומרת קורונה וזה שהיא אומרת מסוכן, היא בעצם מעבירה מסר לילדים, לילדים שרואים טוקי, בעיקר לילדים, למבוגרים כמובן שאנחנו יודעים וזה, אבל בעיקר לילדים, שטוקי רואה את זה, שהם רואים טוקי, אז המסר הוא חיובי. מה לוקה? Okay.